אני ארוג את כולם, אני אפיל את העולם, אני אמות, הכל יתפוצץ, גרעין, אטום, כימיקלי, לא אכפת לי כלום. זה לא במקום אהבה. זה פשוט פן אחר של העניין. זה חי. My name is Yoav Kleinman. During the last 4 years, I've been filming the story of Atiya Tawalcha, a Bedouin from the Israeli desert, and his uncle, Musa. For the past 23 years, both are under a life threat because of a murder that has torn their family apart. That guy down there doesn't like when you say that my parents dump me out their house. למה? כי עזבתי את הדת? לא רק בגלל זה. Because I made too much troubles to them? Because they got fed up of me? לא, אתה יודע כמה אדום, פשוט לא. תגיד לי, עמי, אולי כדאי שנעצור את כל מה שאנחנו עושים. מה? ונחזור הביתה. אני רואה שאני אעצור. בגלל שכולנו התעייפנו. ואתה מסכן את עצמך. אמיר ואני התעייפנו. ואתה... אם המצב הבריאותי לא תורם לנו כל כך. תראי, זה ההוא שתפס על האברסט. הוא ויתר? הוא לא ויתר. תגיד לי... הוא תהיה עד למעלה. אז למה שומעים אותה? הוא ממש רוצה שאבא שלי יהיה גאה בי. יום אחד אני אעמוד מולו ואני אסתכל לו בעיניים. אני אגיד לו... עשיתי את זה. גם בגלגול הבא אתה תהיה גאה בי.